לרעיון עם יושב ראש ש"ס אריה דרעי, רעיון שהקלטנו לפני כניסת השבת, בו הוא מתייחס לכישלון בבחירות המקומיות וגם ליריבות מבית עם אלי ישי. הנה. שלום ליושב ראש ש"ס אריה דרעי. שלום לך. התאוששת? ברוך השם. אז אני רוצה להתחיל איתך כמובן בבחירות לרשויות המקומיות, ובמיוחד בירושלים. אני חושבת שהרבה אנשים בישראל שואלים את עצמם, מה חשבתם לעצמכם שלקחתם אדם באמת מוכשר, אגב עם קבלות, אבל לא מוכר במיוחד, לא מתגורר בירושלים ומעולם לא התגורר בה, ואתם רוצים תוך 3 חודשים להפוך אותו לראש עיריית ירושלים? למה ככה? כי אתם החלטתם. אז בוא נאמין. טוב שנגמרו התקופה של הספינים, התקופה של הבחירות, עכשיו אפשר לדבר ולשים את העובדות. קודם כל, אני חייב להודות, משה ליאון בחור באמת מאוד מוכשר, אבל זה לא הרעיון שלי. לא שאני מתחמק מזה. משה ליאון הוא מועמד של הליכוד ביתנו. משה ליאון בחור מאוד מוכשר. סטני פישר הביאו אותו מחוץ לארץ להיות נגיד. בצדק, ראש הממשלה אמר, עדיף להביא מישהו מבחוץ ומוכשר. משה ליאון היה, הוא לפי דעתי גם היום, האיש המתאים ביותר שיכול להיות בירושלים, בלי לדבר נגד ניר ברקת. הוא מתאים, הוא גם יהודי דתי, הוא גם יהודי מזרחי. ירושלים היא עיר מזרחית מסורתית, הוא גם ליכוד, הוא גם ציוני דתי לאומי, הוא גם קרוב לחרדים, הוא מאחד את פחות או יותר, הוא מסמל, הוא המראה של הפסיפס של התושבים בירושלים. אז תגידי לי, מה, לפנות השפעה או חינוך או תאורת רחובות, יש הבדל אם זה ירושלים או עיר אחרת? מה הוא עד כדי כך לא מסוגל לקלוט? זה סיסמה שנתפסה, איש מגבעתיים, הספין הזה, וזה תפס לצערי הרב. זה לא ספין, הוא האיש מגבעתיים. אז מה? הוא עבד כל החיים שלו בירושלים, אז הוא לא יכול להיות. היועצים של ברקת הם לא אנשים שגרים מחוץ לעיר, אלה שעשו את הסיסמה הזאת. זה יועצים. אגב, אל תערבב, בדרך כלל ראש עיר נבחר מהמקום. זה לא נכון. אבל אני רוצה לשאול אותך, מה עמד מאחורי זה? נקמה של ליברמן בברקת שלא מינה את האנשים שלו? הרצון שלך באמצעות התמיכה הזאת בליברמן שהוא יתמוך בכם אחר כך לפרק את הממשלה? מה שעמד הוא פשוט, אני אגיד לך, תשמעי. פעם שעברה, לפני 5 שנים ולפני 10 שנים, היה מועמד חרדי בירושלים, שהצבענו לו כולם. גם הפעם היה מדובר שהחרדים האשכנזים מעמידים מועמד. שכחת, אני גם הייתי אמור להיות מועמד בירושלים, ובסוף החלטתי לא לגשת לשם. זה טבעי שהציבור הדתי והחרדי בירושלים, שהם חלק גדול מאוד מהאוכלוסייה, רצו מועמד שלהם. ברגע שלא החליטו האשכנזים לא להעמיד מועמד, אנחנו כמעט סגרנו הסכם עם ניר ברקת. שתביני, ברגע שמשה ליאון בא איווט ליברמן אליי ואמר לי, תשמע, קיבלתי את הסכמה של כל החרדים האשכנזים, ואני אומר לך שאני מעיד בעדות מקרוב, ואני יכול גם להוכיח את זה, שבאמת איווט ליברמן קיבל הסכמה של כל ראשי המפלגות. ליצמן אמר היום, רק סוגריים, ליצמן אמר היום, מה שליברמן אומר זה חצי אמת. אני אמרתי נלך עם משה ליאון, אם לא יהיה מועמד חרדי, אבל היה מועמד חרדי, היה הרב אפשטיין. כן, אז אני אגיד לך מה שהוא אמר, לי גם הוא אמר את זה. הוא אמר, אני הולך עם משה ליאון, אלא אם כן יהיה אורי לופיאנסקי, הוא מועמד של דגל התורה, מועמד שמייצג את רוב הציבור, ולא מועמד שכולנו יודעים שכל המטרה של המועמדות של אפשטיין הייתה כדי להכתיר את ניר ברקת עם הסכם מראש. אז בואו לא נהיה תמימים. איווט ליברמן בא, תמיני, בשבילי זה החלום הכי גדול שיכול להיות. בא לך, מציעים לך מועמד שהאשכנזים החרדים בירושלים מסכימים, והליכוד ביתנו, וסליחה שאני אומר לך, העולים מברית המועצות. זה האידיאל בשבילי. מעמידים לך מועמד כמו משה ליאון, גם דתי, גם ספרדי, גם בחור מוכשר. אז הוא כן היה מועמד שלך או לא היה? ברור שהיה מועמד של כולנו. מה זה? הוא היה מועמד של כולנו, של כל המפלגות החרדיות. אז מי ליברמן הוליך אותך שולל? לא, חלילה וחס. ליברמן אכן לא עשה שום דבר בלי שהוא קיבל את ההסכמה, והוא הלך בכנות ובתמימות. אין ספק. קרו 2 דברים. חייב לומר, קרו 2 דברים, לצערי הרב. וחייב לומר, מי שהכתיר את ניר ברקת כראש עיריית ירושלים זה החרדים, שברגע האחרון שינו את כל מה שהייתה הבנות עם איווט ליברמן. והשני שהכתיר את ניר ברקת, אולי אני נותן לו קומפלימנט, זה ביבי נתניהו. הליכוד, תראה אבסורד, הליכוד ביתנו מחליט בסניף הליכוד, מחליט בוועדה מוניציפלית, רוב שרי הליכוד באים ותומכים במשה ליאון, שהוא חלק מהליכוד, שהוא מועמד של הליכוד, וראש הממשלה לא תומך בו. אז מה הציבור מבין בזה? והנה, זו התשובה. הצביעו למחל בירושלים, שבכנסת הם קיבלו 55,000 קולות. הם הצביעו עליהם עכשיו פחות מ7,000 קולות. אז זה שתי בעיות. יכול להיות שכל זה בגלל שבאמת המהלך הזה נראה לאנשים לא טבעי ומיותר. זה נראה כמו, אני אגיד לך מה זה נראה. זה נראה כמו 2 חברים פוליטיים, כולם יודעים שאתה וליברמן מיודדים וחברים, ויש ביניכם 2 אנשים שאמרו, בואו נעשה קטע, בואו נקנה לעצמנו את המקום כוח הזה של ראש עיריית ירושלים. אני אדבר איתך בצורה הכי גלויה, כן?
ותיקחו את הדברים בצורה הכי זה. אני שואל אותך, אנחנו לכל פחות עשינו את זה בהגינות לפני הבחירות. תמכנו בגלוי, לא עשינו את זה בהסתר, יכלנו לשחק פה בטקטיקה, אני לא תומך בליאון, מה פתאום, לשחק ועד הרגע האחרון. בגלוי אמרנו כולנו שאנחנו תומכים במשה ליאון, כן? תגידי, אני שואל אותך, אלה שהלכו לבחירות לפני שנה, לפיד ובנט, ורבו כל הבחירות, אחד נגד השני בכל הכוח, ואחרי הבחירות פתאום מתברר שיש פה איזה ברית אחים, זה לא קומבינה. יש הבדל גדול אחד, יש הבדל גדול אחד. את לא נותנת לגמור את המשפט. זה נקרא ברית אחים. איזה יופי, איזה קומפלימנטים. כמה נכתבו מאמרים על הברית האחים הגדולה הזאת. וכשעם כל הכבוד, כן, כשאנחנו עושים דבר שהוא הכי לגיטימי שבעולם, מביאים מועמד שיש בו את כל התכונות המצליחות, במקום לשבח את זה שמתאחדים ביחד חילונים ודתיים, רוסים ומזרחים, חילונים ודתיים, פתאום זה הופך לקומבינה? באמת, אולי תבדקו קצת למה זה ככה? קודם כל יש הבדל גדול, הם הצליחו ואתם נכשלתם. בסדר, זה אני מסכים איתך. יכול להיות שאיבדת את זה, גם אתה וגם ליברמן? תראי, הרעיון איתי ביחד היה, אם היינו קצת, הרי, את יודעת, ההישג היה עם החרדים, היו 10,000 קולות חרדים פתק לבן, 7,000 קולות לאפשטיין, כן? אם היינו מנצחים, היום הייתי יושב פה והייתי מופיע אצלך כמנצח הגדול ביותר וכרעיון הגאוני. הפסדנו. ירושלים הפסידה, אני רוצה לחזור למוטיבציה של המהלך הזה ולהשמיע קטע מראיון שנתת לרדיו קול ברמה לפני שבועיים, ב-15 לאוקטובר. בוא נשמע. אביגדור ליברמן הוא הציר המרכזי בקואליציה הזאת. אי אפשר לפרק את הקואליציה הזאת באביגדור ליברמן. אי אפשר לבוא לאביגדור ליברמן ולהגיד לו, אדוני, אנחנו מחסלים אותך פוליטית חלילה, לא מדבר אותך אישית, ואנחנו לא הולכים עם המועמד שלך משה ליאון בירושלים, ואחר כך בוא נבקש ממך שתפרק את הברית שלך עם יאיר לפיד ועם בנט. אנחנו חייבים את איווט ליברמן כדי שלא תהיה אפשרות לביבי נתניהו להקים ממשלה עם החילונים לבד, להשאיר אותנו בחוץ. נוצרה כאן הזדמנות שלאיווט ליברמן זה מאוד מאוד חשוב הקרב הזה עם משה ליאון, והוא שם על זה את כל כובד משקלו. כן, פשוט. זה נשמע כמו דיל יותר גדול מהדיל שחשבנו שאנחנו יודעים. אני אחזור לך את זה עוד פעם. זה פשוט, אני פונה, זה בתחנת רדיו חרדית, אני פונה לחברים החרדים, כשאז התחלנו לשמוע, התחלנו לשמוע אז שפתאום לא כל החרדים איתנו ביחד. כן? והם אומרים, אין סיכוי למשה ליאון, כן? כל מיני תירוצים למיניהם. שמתי להם את האמת בפנים. אתם לא יכולים להוליך שולל בן אדם. אתם הבטחתם לאיווט ליברמן ללכת למהלך הזה. בלי המהלך הזה, איווט לא היה מציג את המועמדות של משה ליאון. ופתאום אתם מרמים אותו בסוף, וכשיגיע בכנסת מבחנים, ותרצו את איווט ליברמן כשותף, תבואו ותגידו, תסתכלו בעיניים. זה מה שאני אומר גם עכשיו. אי אפשר... אתם בונים על ליברמן שהוא יפרק. יש לך איזה הסכמה עם ליברמן? מתישהו, אולי אחרי שיהיה פסק הדין במשפט שלו, הוא מפרק את הממשלה של נתניהו? מה פתאום? אין דיבור כזה. אני רק פניתי לחברים שלי מיהדות התורה ומהחרדים, אמרתי להם, חבר'ה, רבותיי, אי אפשר, בפוליטיקה יש, אין מה לעשות, זה צריך להיות הדתיות. אתה לא יכול לרמות בן אדם שהולכת אותו שולל, אתה מפיל אותו פוליטית, כולם מציגים את איווט כמי שהפסיד במהלך הזה, ואחר כך לבוא להגיד לאיווט, בוא אחי, בוא נעשה שותפות אחר כך בדברים אחרים. לכן אני הזהרתי אותם, ולצערי הרב אני אומר, זאת בעיה באמת, איך איווט ליברמן ימשיך לסמוך על איזושהי שותפות או על איזשהו הסכם עם החרדים כשהם הוליכו אותו שולל. זאת בעיה קשה מאוד. מי שבעצם רימה זה האשכנזים וביבי. ביבי, אני לא יודע. לי אין טענות. או מי שאשם, או מי שאחראי. אני אמרתי, שזה נראה לי מצב מאוד מאוד מוזר, שהליכוד, ועדה מוניציפלית של הליכוד, סניף הליכוד בירושלים, שרי הליכוד תומכים במשה ליאון, וראש הממשלה שהוא ראש הליכוד, לא תומך במועמד הזה, בגלל שיקולים כאלה או אחרים שאני לא רוצה לפרט אותם. זה דבר, לא יודע, לא משנה. מי, תגיד. לא יגיד. לא אגיד. למה? אתה לא רוצה להגיד שלדון אדלסון? אני לא רוצה להגיד שום דבר, אני אומר מציאות. אבל אתה מתכוון לזה? לא, אני לא רוצה, למה להיכנס? אני לא רוצה להיכנס לתמונה. זאת התמונה וזה מצב מאוד עגום. זה מצב מאוד עגום ואני ככה לא מתנהלים, עם כל הכבוד. יכול להיות שנתניהו פחד בדיוק מהדבר הזה, שאתם הולכים לפרק לו את הקואליציה. מה פתאום? שטויות, הוא לא יודע להרים טלפון, הוא לא יודע לבדוק את זה. אתה מצטער שהלכת על המהלך הזה? שמה? של התמיכה במשה ליאון? לא. קודם כל משה ליאון קיבל 45%, ובפוליטיקה צריכים לדעת מנצחים ומפסידים, וחוץ מזה לא נפל לשמיים, עם כל הכבוד. ניר ברקת, יהיה ראש עיריית ירושלים. ואתם תהיו איתו בקואליציה? אני לא פוסל שום דבר. אם יציעו לנו,
ונראה, ברור, בשביל מה אתה מתמודד? בשביל מה אתה... לממשלה, אנחנו לא רוצים להיכנס. בשביל מה רצנו לכנסת? בשביל מה רצנו לעיריות, ברוך השם? לא, פשוט ישבתם איתו בקואליציה, תשבו איתו בקואליציה, אז למה היה צריך להחליף אותו? בגלל, מה זה שטויות? אז בשביל מה בכלל יש בחירות? תבטלי את הבחירות וגמרנו, בשביל מה יש בחירות? כל אחד רוצה לשים מועמד שהוא רוצה אותו יותר, בשביל מה יש בחירות? מה זה לא הכי לגיטימי שבעולם לשים מועמד? גם זה עשו לנו כבר? זהו זה. זהו, רק לצד אחד מסוים מותר להעמיד מועמדים. באמת, עם כל הכבוד, מספיק מה, העמדנו מועמד הכי טוב שיכול להיות, באמת, בלי לפגוע באף אחד. משה ליאון, שלא ינסו עכשיו להציג אותו כאילו איזשהו, הוא קיבל בחודש עבודה, הוא קיבל 45%, הוא בחור רהוט, מוכשר, מנוסה, הכל, אז בסדר, אז לצערי הרב. אז בוא עכשיו נעזוב רגע את ירושלים ונדבר בכלל על מה שקרה עם ש"ס בבחירות לרשויות המקומיות. רגע, תן לי לשאול. בבקשה. אני אגיד לך מה אומרים המתנגדים שלך בש"ס, ואתה גם יכול לקרוא להם בשם. רגע, לא, דקה. את יכולה... לא, קודם כל נציב את העובדות, הציבור לא יודע. אבל בתוך השאלה יהיו העובדות. הנה אני אומרת את העובדות אומרות ככה, שש"ס הגדילה את כוחה במקומות במועצות, בהרבה מהמועצות. אבל... בזכות מי? מי עשה את כל העבודה? רגע, אני שואלת, אבל ככה, היו מועמדים לראשות המועצה. היה אחד... שהוא איש של אלי ישי, בבית שמש הוא ניצח. היו שניים שאתה הרצת אותם, ויקטור קריספר באלעד ומשה ליאון בירושלים, ושם הפסדתם. טוב, תראי, יש, בתורה, יש שם פרשה גדולה בהר גריזים ובהר הברכה, ששם יקראו את הברכות ואת הכללות. אחד מהכללות החמורות ביותר בתורה, זה ארור מכה רעהו בסתר. את יודעת מה המשמעות? מי שמכה את רעהו בסתר, מאחורי הגב, מנסה לדבר דברים, אבל פנים לפנים, משחקים אחרת, זה הכי, התורה אומרת... על מי אתה חושב שאתה אומר את זה? לא יודע, אני לא יודע. את מי שאת מצטטת, אני לא יודע. אתה בטוח חושב על מי? אני לא חושב על אף אחד, אני מתכוון לאותם שמכים בסתר. תראי, בוא, זה לא סוד. זה הייתה אחת מהתקופות הקשות ביותר שלי בחודשים האחרונים. מרן, זיכרונו לברכה, זכר צדיק לברכה, שכב בבית החולים 3 או 4 חודשים, ואני לא משתי ממיטתו. ומשם אני צריך להגיש 98 רשימות. ולהחליף, ואני אומר את זה באיזה, החלפתי את רוב המועמדים בארץ בהנהגה צעירה וחדשה, כדי לשנות את הפנים של ש"ס. ולבד כמעט התמודדתי במשימה הזאת, לבד כמעט. התמודדתי לבד. למה לבד? אלי ישי לא עזר לך כי העפת אותו. לא, כי דחקת אותו, כי רמסת אותו. שקר וכזב. אני פניתי, ובאמת אני חייב לומר לך, שהחברי כנסת, כל מי שפניתי אליו עזר. אלי ישי החליט שהוא לא רוצה לעזור. אלי ישי הוזמן לאלעד לכנס והוא לא רצה לבוא. אלי ישי הוזמן לדבר והוא לא רצה לבוא. אלי ישי בבית שמש, שכביכול אתם מייחסים לו את זה, בית שמש, אני העמדתי את המועמד לראשות העיר, אני נתתי לו את התקציב, אני מיניתי לו את חברי המועצה, זה שטויות הרי כל הבולשיט הזה. אלי ישי אפילו בבית שמש לא רוצה לבקר, וגם במקומות אחרים. הוא החליט משום מה, אני קראתי לו, ואני קורא לו גם עכשיו מעל הבמה הזאת, אלי, בוא איתנו, הבית שלך זה איתנו, ובוא תעבוד איתנו ביחד, עם כולם ביחד. מספיק כבר עם הדברים הללו. זה פוגע בש"ס, זה פוגע. אין לי ספק שהיינו מצליחים, הצלחנו ברוך השם יפה מאוד, עלינו באיזה 30% בכל הארץ. בירושלים שאת מדברת ככישלון, העלינו ב-5,000 קולות. ב-25% הוספנו אותך במועצה. אין לי ספק שהשבועיים הללו, כל מה שבתקשורת כביכול פילוג בש"ס או לא, פגע גם בש"ס. אז אני רוצה להגיד לך, אתה באמת אומר שאתה לא מבין את אלי ישי? אני מבין. שככה, כל מה שהיה סביב מותו, באמת האירוע הקשה הזה של הרב עובדיה, שהוא היה אגב חביבו של הרב, ואתה לא תסתיר את זה, לא ספרתם אותו, מחקתם אותו. סליחה, מה זה? זה היה הזכרה. הוא לא דיבר בהלוויה, הוא לא הוזכר בעצרת של השבעה. סליחה, זה היה הזכרה לרב עובדיה? או חיים שכאלה למישהו כזה או אחר? סליחה, מי דיבר שם? דיברו שם רבנים, מישהו מחברי כנסת דיבר? מודים לכל העולם ולא מודים לאלי ישי שעד לפני כמה חודשים אריאל אטיאס הודו לו. סליחה, באמת, תפסיקו כבר עם כל הדברים הללו, אתם מנפחים את הדברים הללו ומעמידים. זה פוגע בכבודו של הרב, עם כל הכבוד. הרב זה היה הזכרה שלו, זה הלוויה שלו, ועם כל הכבוד, אני שוחחתי עם אלי ישי, ואמרתי לו שאם הוא נפגע חלילה במהלך הזה, אנחנו מתנצלים, שיבוא איתנו ביחד, וימשיך, ויתחיל לעבוד. אני מקווה ששבוע הבא הוא הבטיח לבוא לישיבת סיעה, ולעבוד. אז חכה, בוא תשמע לגבי ישיבת סיעה בשבוע הבא. מה הוא אומר? קבעתם ישיבת סיעה פתאום בבוקר, ובכוונה, כי באותה שעה הוא מכנס ישיבה של הוועדה שלו להגנת העורף. בכוונה, באמת, דחו את הישיבה, והישיבה הותאמה לו. באמת, רינה, לא
מתאים לך לרדת לרמה כזאת. אני אומרת לך, סליחה, מה קורה בש"ס? אתה צריך להיות מודאג, לא אני. אני לא מודאג ואני בטוח ואני משוכנע. אל תדאגי, תודה רבה. אתם יורדים לרמה, לצערי הרב, קטנונית מאוד. אנחנו יורדים לרמה, כי בש"ס לא יורדים לרמה. בש"ס, ברוך השם, תאמיני לי, כולם מאוחדים. הראינו את זה בבחירות הללו. המפלגה היחידה בכל הארץ שעלתה וחיזקה את כוחה. המפלגה היחידה שכל מי שניסה לצאת נגד ש"ס מהפורשים שלנו, אף אחד לא עבר את אחוז החסימה. לא בתל אביב, לא בראשון, לא בקריית שמונה, לא בנהריה ולא בבני ברק. ההפסד באלעד ובירושלים לא בעייתים שלך? אתה מוחק את זה כאילו לא חשוב? לא, חלילה וחס, אני לוקח אחריות. אלעד יש בה רוב ספרדי. נכון, ובשביל זה קיבלנו רוב חברי מועצה. אבל לא קיבלתם את ראש המועצה. אני לא רוצה להיכנס לסיבות למה, עם כל הכבוד. כשהכל מצליח אתה מפרט, וכשיש כישלון אתה רוצה לנפנף. לא, אני לא רוצה להאשים אחרים, שזה אני לא רוצה להיכנס לזה. עם כל הכבוד, אני נכנסתי לש"ס בחודשים האחרונים. באלעד יש התנהלות של 15 שנה כושלת ביותר, עם כל הכבוד. אז אי אפשר לתקן את הכל במכה אחת. זה איש שלך, לא? זה לא איש שלי, הוא היה ראש מועצה כבר לפני 15 שנה ולפני 10 שנים. זה עם כל הכבוד. החזרתי אותו בחזרה, כיוון שאני ניסיתי למצוא מועמד פשרה באלעד. לא הצלחנו, בגלל שמשפחת פרוש החליטה להשתלט על היישוב הזה, והתמודדנו ביחד. הפסדנו בכמה מאות קולות. אני לוקח את האחריות על העניין, לא קרה שום דבר. אנחנו רוב במועצה, אי אפשר להקים קואליציה בלעדינו, ואנחנו נשרת אותם או באופוזיציה או בתוך הקואליציה. לא קרה שום דבר, ואני מאוד שמח שהתקשורת מתעניינת באלעד. סוף סוף. לא, כי מה שעולה מהדברים שלך זה שחלק הכישלון הוא אחראי לו דווקא אלי ישי. לא, אני אומר ההפך. את התחלת את השאלה בצורה כזו. ש"ס הצליחה בכל הארץ למרות אריה דרעי. ואני אומר לך, עם כל הכבוד, ש"ס הצליחה בכל הארץ עם אריה דרעי, והיא נכשלה גם באחריות אריה דרעי. נקודה. אז עכשיו הזכרת קודם את המרן, ואני רוצה לשאול אותך, לא עשיתם שימוש קצת מוגזם? כן, שמעתי את הטענה הזאת. זה היה אפילו קצת מביך. לייצר איזה אי-נוחות. רינה, אני אספר לך דבר. בהלוויה של הרב כדורי זכר צדיק לברכה, שהיה מאות אלפי אנשים, כן? הרב עובדיה הספיד. חלק גדול מההספד זה היה לפני בחירות, הרב עובדיה דיבר על תנועת ש"ס ולהצביע ש"ס. אנחנו הרגשנו אפילו לא נעים. ניגשנו לרב עובדיה יוסף אחר כך, אמרנו לו, בלוויה של הרב כדורי, אומר, אני יודע מה זה תנועת ש"ס. ואני יודע שזה עשה נחת רוח לנפטר. ככה הרב עובדיה האמין, ש"ס זה היה מפעל חייו. ש"ס, אני מבטיח לך שאם היה בהזכרה של השבעה או בלוויה, הרב עובדיה יוסף היה מדבר, רבותיי, אתם רוצים לעשות לי נחת רוח, תצביעו ש"ס. זה המפעל חיים שלו, זה ההזכרה שלו. אני לא רוצה להגיד לך מה עשו מרבין, כן? כל אלה שעלו לקבר לפני בחירות ואחרי בחירות. כן, אבל זה היה מכל המפלגות. זה היה לא המפלגתי, זה לא היה מפלגתי, זה מובהק. ש"ס זה מפעל חייו של הרב. ש"ס היה הדבר החשוב ביותר של הרב. הזיכרון של הרב הוא בש"ס חזקה. אם חלילה וחס ש"ס הייתה נחלשת, זה היה פגיעה בכבודו של הרב. אז אני רוצה לשאול אותך, ש"ס בלי הרב זה ש"ס אחרת. אין ספק. וזה לא יהיה אותה מפלגה. אין ספק. איבדנו את הדבר הגדול ביותר שהיה לנו. כן, אבל גם האופי של המפלגה יהיה אחר, כי לא יהיה רב בסדר גודל כזה שינהיג אתכם, עם כל הכבוד למועצת החכמים, שאתה מנסה לתת לה מקום חשוב, זה לא יהיה אותו דבר. ואני רוצה לשאול אותך, לאיזה כיוון אתה כיושב ראש ש"ס רוצה לקחת את המפלגה הזאת? זה נגיד לך כבר. ואני רוצה את השאלה הזאת לחזק באמירה שנשמעה אחרי מותו של הרב. הרי ש"ס רצתה לזקוף את קומתו של הציבור הספרדי בישראל. רוב הציבור הספרדי בישראל הוא לא חרדי, ורבים אמרו ש"ס חרדית מדי מכדי שרוב הציבור הספרדי יוכל להזדהות בה, ללכת איתה, למען החלשים, להיות מפלגה חברתית. זה סוג של מחסום. טוב, אז אני אגיד לך, תראי. קודם כל, אני הבטחתי עכשיו, אחרי הבחירות המוניציפליות, בשביל זה החלפתי את רוב הנציגים בארץ. אני רואה בנציגים הללו הדבר החשוב ביותר שיש לש"ס. קודם כל, ש"ס צריכה לחזור חזרה לציבור. ש"ס צריכה לחזור לעם. ש"ס צריכה להיות המפלגה שמייצגת את האיש החלש. אני לא אכנס לפה, זה לא המקום. יש לי תוכנית מסודרת, שבוע הבא כבר אני כינסתי את כל הנציגים בכל הארץ, ואני הולך להודות להם מצד אחד על עבודה קשה, מצד שני אגיד להם, רבותיי, תדעו לכם מעכשיו, כל פנייה של ציבור, כל תלונה של ציבור, כל אדם החלש שלא יהיה לו כתובת, זה יהיה רשם אצלכם בנקודת X לבחירות הבאות. זה דבר ראשון. דבר שני, ש"ס, זה, אני רואה בזה צבאה של הרב, המילים כמעט אחרונות שאמר לי בבית החולים, כן? לעמוד לימין האביון. זה הדבר החשוב ביותר. מי שמנתח טוב את הבחירות הללו ראה. כל אלה שהיו שותפים בממשלה קיבלו מכה קשה. למה? הציבור או שלא האמין ולא הצביע, או שהצביע נגד. כיוון שזאת ממשלה
הקואליציה הזאת... רגע, מה אתה אומר? שבעצם ש"ס לא הייתה מזרחית בשנים, לא הייתה מספיק חברתית בשנים האחרונות? רגע, שאלת אותי שאלה מה יהיה בעתיד? לא, אז אני מחפש לביקור... את לא רוצה להבין, את רוצה לשמוע דברים אחרים, ולא תובילי אותי לשם. אני רוצה לתת לך תשובה טובה לשאלה שלך, איפה ש"ס פני לעתיד. וזה עכשיו באחריותי, ואני אומר לך, ש"ס לעתיד תהיה מפלגה, תהיה תנועה שתשרת את הציבור הפשוט, את האזרח הפרטי, שתיתן תשובה לכל אחד ואחד למענה שלו, לצרכים שלו, שתהיה אוזן קשבת, שתחזור בחזרה לעם, שתשרת את החלשים, ולאט לאט אנחנו נבנה לאט לאט עוד יותר. תהיה פחות חרדית? תראה, מה זה פחות חרדית? אתה יודעת מי זה המצביעים שלנו? ברור, אני לא אשנה, אני לא אחליף כיפה. סליחה, רינה, אני לא מתכון להחליף כיפה, ואני לא מתכון להחליף את החינוך של הילדים שלי. ההורים שלך לא לבושים כמוך. אז מה אתה רוצה שאני אשנה את הלבוש שלי? לא, אני מביאה פה עמדה של ציבור ספרדי בארץ שאומר, קשה לנו להזדהות עם החרדיות הזאת. ש"ס תפתח את שורותיה, אני מבטיח לך, כן? לאט לאט. בתבונה, לא סתם בדברים פופוליסטיים, היא תפתח את שורותיה לכל מי שחושב שיכול להזדהות עם הקו החברתי, הקו המסורתי, אופי היהודי של המדינה, בצורה הכי רחבה שיכולה להיות. מה, גם לא ציבור לא מזרחי? מה? לא לציבור לא ספרדים? אני לא מאמין שהם יבואו איתנו ביחד. בוא נניח. איך ש"ס תראה בבחירות הבאות? זה עוד הרבה זמן. היא תבוא הרבה יותר חזקה, הרבה יותר מלוכדת, הרבה יותר עממית, הרבה יותר עם הציבור מאחוריה. אתם תראו את זה בזמן הקרוב, לא רחוק. אלי ישי יהיה מספר 2 שלך? למה לא? למה לא? באמת אתה מאמין בזה? כן, למה לא? זה תלוי בו. אני אומר לך, מבחינתי, הכל מוגע, אני מושיט יד לשלום. אין לי שום בעיה. אלי ישי התחיל כעוזר שלי, אני המלצתי עליו לכנסת כשר. יש תחושה שאתה נוקם בו, שאתה סוגר חשבון. חלילה וחס. אי אפשר להימנע מהתחושה הזאת. חלילה וחס. אני לא נוקם ולא שום דבר. אני לא עושה חשבון מה היה ב13 השנים האחרונות. למה? אם אני אדבר, אז תביני ואני שכחתי את כל הדברים הללו. אז עם כל הכבוד, כשמנסים להגיד איך התנהגו איתו בחודש האחרון, אני לא רוצה להגיד מה עשו ב13 השנים האחרונות. אז לכן אני אומר, שוב, פניי לשלום. ופי וליבי שווים, אני לא משחק משחקים, כן? אני אומר, פניי לשלום, תלוי בו. אני לא יכול כל היום להתרפס ולהתחנן. אני אומר לו, אלי, בוא לעבוד איתנו ביחד, יהיה לך מקום של כבוד בש"ס, נקודה. יש סיכוי שאתם מצטרפים לממשלה של נתניהו בשלב במקום הבית היהודי? אם נניח יהיה התקדמות במשא ומתן? אני לא רואה שאנחנו נשב בממשלה ביחד עם לפיד. יושב ראש ש"ס אריה דרעי, תודה רבה לך על השיחה הזאת, תודה רבה.